נו, אתם מזהים אותי? אני זה שיושב, כן, כן, הכל ההוא מלמה, כן, כן. מה שלומכם? אז רגע לפני סיום, מה דעתכם, האדם טוב או רע? מה אתם אומרים? אוקיי, עכשיו במקום שאנחנו ככה נשמע והכל, בואו נענה על זה בסקר. לאחר שקיבצנו את מיטב המומחים לענות על השאלה הזו, הגיע הזמן לנקודת המבט שלכם. שוב, על מנת להצביע, השתמשו במכשיר הסמארטפון שלכם. היכנסו לדף האינטרנט והקלידו בשורת החיפוש www.menti.com. אני חוזר שוב, www.menti.com, או בקיצור, menti.com. עכשיו, בדף האינטרנט, בשורת הטקסט, תקלידו והכניסו את הקוד שמופיע על המסך הגדול. שוב, אותו קוד, כמו בהתחלה, 99-83-05. עוד פעם, 99-83-05. לאחר מכן, אתם לוחצים על נקסט ועוברים להצבעה. אז ייכנסו והצביעו. ותשימו לב, ניתן להצביע רק פעם אחת. אז תחשבו טוב טוב לפני שאתם עונים. אנחנו מתחילים. אומרים כאן שזה לא עובד, אז אם אפשר ככה לבדוק חלק. או, אני רואה פה רוב גדול גדול גדול. לשניים במחיר אחד. עובד, חברים? מי שלא עבד? אוקיי. הוא ההחלטיות כזאת, הלוואי שתהיה לנו החלטיות כזאת גם במציאות. 48%, הנה זה מתחיל, ההוגה מתחילה לקטון. אוקיי, חצי דקה עד לסיום. 25 שניות. טוב, נראה לנו שיש, רגע, רגע. לרוב אנחנו טובים עד שלא נוח לנו. מתחיל לתת כאן פייט. 16 שניות. אוקיי. אחרי הערב הזה, מי בטוח שטוב? מעניין. אנחנו בחמש שניות אחרונות, 4, 3, 2, 1, והצבעה נסגרה, חברים. אתם חושבים שאנחנו שניים במחיר אחד, ולרוב אנחנו טובים, עד שלא נוח לנו, זאת אומרת שאתם איפשהו באמצע. צפוי, לא? אוקיי, אז תודה רבה לכם. טוב, השארתם אותנו עם הרבה חומר למחשבה כמובן. אתם מוזמנים אגב להמשיך ולהצביע מי שמעוניין. אנחנו כמובן מודים לכם ומקווים שתצטרפו אלינו להמשך שנה מסקרנת במיוחד. ואם אתם רוצים להבטיח את מקומכם גם באירוע הבא, בתאריך 16 בדצמבר, יום שני, תיפתח מכירת הכרטיסים, והפעם בעקבות שאלה מעוררת מחשבה במיוחד, האם יש צורך בגבולות? לטובת מי שלא הספיק או הספיקה לרכוש מינוי, אנחנו פותחים שוב את רכישת המינויים החל ממחר בשעות הצהריים. אז נתראה באירוע הבא ב-14 בינואר, ומליאונרד כהן לאחים כהן, אנחנו נצא להפסקה קצרצרה, ונחזור להקרנת הסרט יהודי טוב של איתן וג'ואל כהן.